אוקיי, נושא הרצאה זה בעצם תהליך הבוט של המחשב. איפה אורנה? יצאה. בלונים. למען האמת שאני בבית חמוד בשירותים. זה לא יותר מה שהיא צריך לדעת. בסדר, אגב, אתה מוחק, נכון? כשאתם מדליקים את המחשב ומפעילים אותו, אז קורים הרבה דברים כיפיים ומאוד נחמדים. הדבר הכי חמוד זה שפתאום מתחיל לרוץ לכם בצד כזה 8-16, רץ מאוד מהר, מגיע לכמה שאין לכם זיכרון, נותן לכם הודעה של אוקיי, וממשיך הלאה. ואת האמת רובנו אין לנו כוח, פשוט קופצים על אסקייפ, פשוט מריצים את הטסט הזה כמה שיותר מהר. קצת אחר כך אתם מקבלים המסך מתחלף, וקוראים כל מיני דברים. אין לי VMware מותקן, אז אני פשוט לא יכול להפעיל as we speak. ועוד חלק את התהליך הזה, ואתם אמורים להכיר אותו. מי שלא מכיר אותו, צערי, לא מכסה את הלבל הזה בהרצאה הזאת. אני מכיר אותו כנראה מריץ לינוקס, ולא עושה ריבות למחשב שלו. עכשיו בעצם... חשבתי סוף סוף פרצופים חדשים. לא, אני חושב פרצופים. הנה, יש. אז התהליך הזה בעצם מתחיל ממשהו שהוא חומרתי בעיקרון. זאת אומרת, יש איזה כפתור של פאוור, תורכה בחשמל, בחלק ניכר מהמקרים. אנחנו מבצעים איזו פעולת חומרה, קורית איזו מגיה שחורה, זו או אחרת, היא מאוד שחורה, תכף תראו. ובסוף יש לנו תוכנה שעובדת, מערכת הפעלה חיה, שמחכה ליוזרים הנחמדים שיעשו להם יוז. אז בעצם יש לנו איזה hardware handler, משהו שהוא חומרתי, שמעביר שליטה לסופטוור handler. ואם הוא כזה טוב, כלומר, יש לנו איזה מנגנון חומרה שמעביר שליטה למנגנון תוכנה, למה בכלל יש את ההרצאה הזאת? זאת אומרת, שהחומרה תועיל בטובה, תעביר את ההפעלה ישירות למערכת ההפעלה, שזה software handler. וזהו. ואז אנחנו אומרים יפה שלום, ונגמרה ההרצאה. ניחוש, מייקרוסופט אשמה. לא. הברון מינכאוזן אשם. קרוב. כל האנשים שעשו את הקורס מבוא למערכות הפעלה, ואו מערכות הפעלה, ואו מבנה מערכות הפעלה, ואו כבר שמעו את ההרצאה הזאת. צר לי. הבעיה היא מאוד פשוטה. בעבר היו לכם מחשבים כאלה נחמדים, עם שני קודני דיסקטים של 360K. אלה מכם שיותר עתיקים ממני בוודאי זוכרים את תקופת הדיסקטים של 180K, או את התקופה שבכלל היו כאלה כרטיסיות נחמדות. השאלה כמה אתם עתיקים באזור. בכל אופן, פעם לא היה דבר כזה דוס לכל מחשב, בכלל לא היה הרדיסק. היה מגיע משחק או תוכנה, זה היה מכיל בפנים את המערכת הפעלה ואת כל הבלגן, והיה צריך איזה מנגנון שבעצם אף פעם המערכת לא ידעה מה הולכת להיות מערכת ההפעלה. כלומר, עד כאן, הקונספט של מערכת ההפעלה לא בדיוק היה קיים במובן שאנחנו רגילים אליו במחשב הביתי, וגם אחרי שהוא קרה, זאת אומרת, גם אחרי שהגיע הדוס, עדיין היו כל מיני דיסקטים שמכניסים והם היו עולים ישר, אי אפשר להפעיל אותם מדוס, כי היה להם פייל סיסטם מטורף על הדיסקט, והיה להם את הפונקציות שלהם, ואי אפשר היה לעשות שום דבר. אז המנגנון היה צריך לטפל בהרבה מערכות הפעלה, שבאותה תקופה בעצם כל אחד כתב מערכת הפעלה, הוא היה לוקח משחק, או אפליקציה, או כל דבר אחר, ופשוט עוטף את זה באיזה מערכת הפעלה, מי שלא, ואז צריך איזה מנגנון שמסוגל לתמוך בכל הדברים האלה. לכן, יש אזור ספציפי בדיסק או בדיסקט שנקרא boot record, ששם נמצא ההתחלה של כל התהליך, וזה יכול להיות שונה מאזור לאזור. אז בסדר, אז אנחנו עושים שם את הקטע קוד הקטן שלנו, שהוא פשוט מקבל את הוא בעצם הסופטוור הנדלר הראשון שנקרא, והוא הולך לטפל בכל העניין של העלאת המערכת, וכולם יהיו שמחים. מי בעד? אני בעד.
לא רוצים להיות שמחים. יאללה, פורים היום. אז מה נשמח? טוב, אז בואו קצת נסתכל על ימינו אנו, למרות שזה גם נכון מהעבר. לכל מערכת הפעלה בעצם יש קרנל. פעם קראו בדוס, קוראים לזה MS-DOS-SYS ו-IOS-SYS. בכל מערכת הפעלה יש לה את השתיק שלה. לא נקרא לזה קרנל החל מנקודה הזאת, כי אנחנו עדיין מועדון הלינוקס הכי פרי. ושימו לב שאנחנו מועדון הלינוקס, לא עדיין הלינוקס. עכשיו, הקובץ הזה, במקרה שלנו, יושב על הארדיסק. כשהמערכת סגורה, אז הקובץ יושב לו על הארדיסק, באופן מאוד מפתיע. ועכשיו אני פותח את המחשב, אז אין בעיה, ניגשים לארדיסק וקוראים את הקובץ של הקרנל. חוץ מבעיה אחת קטנה, כדי לגשת לארדיסק או מהפייל סיסטם, אנחנו צריכים פונקציות של מערכת הפעלה, שנמצאת על הארדיסק. שאותו אנחנו יכולים לגשת עד שלא יהיה לנו פונקציה שקורית מהארדיסק בזיכרון. אבל הפונקציה הזאת חלק ממערכת ההפעלה. מערכת ההפעלה עדיין לא טעונה. אין בעיה. אפשר להמשיך ככה שעות עם הסיפור, יש חור בדלי או יוסף או יוסף, כל אחד בגרסה שלו. הפרובלמטיקה ברורה, זאת אומרת, זה בעיה שפוגשים אותה גם בתחום של קומפיילרים, לדוגמה. כשרוצים לעשות קומפיילר לשפה חדשה, אז גם כן יש כזה, טוב, מה הבעיה? תכתוב קומפיילר. אבל אין לי מה לכתוב קומפיילר לשפה. אז תכתוב. אז כדי לפתור את הבעיה הזאת, משתמשים בקונספט שנקרא בוטסטראפינג, שזה בציטוט ישיר מסיפורי הברון מיכנהאוזן, זה האומנות של למשוך את עצמך מהבוץ על ידי משיכת הסערות. הברון מיכנהאוזן, שהיה שקרן פתולוגי. סוחר נעליים. בוטסטראפ זה סוחר נעליים. לא, בוטסטראפ זה המתקן הזה ששולף את המגפיים של הבוקרים בתום היום. וזה בעולם שלנו, של אנשי הדיסקטים 360K. זה בעצם הקונספט הזה שאני פשוט תפס את עצמי בשיער ומושך את עצמי בתוך הבוץ. עכשיו, מה בעצם קורה? יש לנו אזור קטן, כמו שכבר ציינתי, יש איזה אזור מאוד מיוחד שנקרא Master Boot Record, תכף נטפל למה זה קוראים לו ככה ומאיפה זה הגיע. ושם יש תוכנית קטנה. עכשיו שיהיה לכם ברור כמה קטנה, 446 בתים. אני חוזר, 446 בתים. אתם מוזמנים, בתור תרגיל תכנותי, ללכת לכתוב קוד אסמבלי הכי אי שאתם יכולים, שדפיס Hello World. אוקיי? אתם לא תקבלו משהו הרבה יותר קטן מ-300 בתים. אולי 250, אתם ממש ככה סופרסטארים בתכנות אסמבלי. כן, כולל אינישליזציה שאתה צריך לפקור לטרמינל, כי הטרמינל לא ידוע. יש. עכשיו אנחנו מדברים פה על תוכנה שניגשת להארדיסק, טוענת קבצים, ושוב פעם, טיפול בפייל סיסטם, תפתחו קובץ C שמטפל בפייל סיסטם. יש שם דברים. לטפל לדוגמה ב-XT2 צריכים לטפל בעצים. זה לילו לא מטפל. יש לנו, הדבר, 446 בתים האלה צריכים לטפל בכל כך הרבה דברים שאתם יכולים לנחש ששום דבר לא נכנס לשם. זה בכל מערכות לטפל 446? בכל מערכות, אני כאילו, סליחה, ההצעה הזאת תקפה אך ורק למעבדי אינטל מארכיטקטורת 86. מגבלות דומות קיימות בסביבות אחרות, זאת אומרת שם זה, בסולאריס נגיד זה לא 446, זה טיפה שונה, הקונספטים זהים. יש לנו איזה אזור כזה קטן ומיוחד, ששם הדאטה שמור בצורה שאוניברסלית, ידועה, סטנדרטית, כולם הסכימו, יותר נכון, אינטל פעם מודיע, ככה זה. אינטל או IBM? IBM, אינטל זה לא... מי נתן את ההודעה זה לא משנה. באזור הזה אנחנו שמים תוכנית קטנה, שמה שהיא עושה, פשוט הולכת וקוראת לתוכנית גדולה יותר. לי יש אח גדול יותר. מביאה אותו, האח הגדול יותר כבר יודע לטפל בהרבה יותר דברים. הוא כבר יודע לקרוא פייל סיסטמס לפעמים, אם הוא לא יודע לקרוא פייל סיסטמס אז הוא יודע לעשות כל מיני דברים אחרים, ואז כשהוא מסיים לעבוד,
אז לפעמים הוא מביא אח עוד יותר גדול, ואם אין לו כוח להביא אח יותר גדול, הוא כבר הולך ומעלה את הקרנל. שזה גם כן סיפור. פתחול של קרנל עושה חתיכת סיפור. ועל זה נכתב השיר, הנה באה הרכבת. ילדים לשבת. עכשיו, התהליך הזה ממשיך עד שבסופו של דבר המערכת עולה ומשתלטת על כל הוקטור פסיקות, האינטראפט וקטור, על כל הנושא של טיפול בזיכרון. הדברים שעל פניהם לנו בתור משתמשים, או בתור מפתחים, או אפילו בתור קרנל דיבלופרס, נראים מאוד ברורים מאליהם. כן, יש לי אינטראפט וקטור, אני שולט אליו. כן, רק אתם מתחילים כשהאינטראפט וקטור בידיים של הביוס. אתה בטוס משאר בידיים של הביוס. אז בואו נתחיל ככה, נהיה לרגע מחשב טיפוסי. אני יודע שחלקנו זה יותר קל, לחלקנו פחות קל. מדליקים אותנו! לוחצים על הכפתור של הפאוור, או בעצם אפילו הכפתור של הריסט, או אפילו שולחים את אינטראפט 19A, שזה קונטרול הדליט. הקיצר, משהו גורם למערכת להתחיל לעבוד. מתבצע תהליך שקורה לביוס, ה-Basic Input Output System, שזה בעצם צ'יפ כזה קטן נחמד שיושב לכם על המחשב. כולם יודעים מה זה ביוס, נכון? הביוס הזה מבצע פוסט. הוא הולך, קונה בול ומדביק אותו על ה-CPU שלו. הפוסט, שזה ראשי תיבות שתכף נראה אותם, זה בעצם סט של בדיקות, שבודק שכל הזיכרון במקום, ושהארדיסקים לא מחוברים עם כבל הפוך, כל הדברים האלה שבגלליהם המחשב תמיד מצפצף כשמשהו לא עובד, הוא השם. זה הפוסט. ובהנחה שהוא מצליח, הוא בעצם מבצע Jump ADDR. זאת הפקודה שהוא שולח ל-CPU. זהו. מרגע זה, הביוס מחוץ למשחק בעולם הלינוקס. פלוס מינוס. בעולם הדוס, הביוס המשיך ישר בו. ה-ADDR זו בעצם כתובת ידועה מראש. אם אתם רוצים לראות אותה, זה 0x07c000000, 0 כמה אפסים שלא צריך. ובעצם, החל מרגע זה, החומרה העבירה את השליטה לידיה של התוכנה. כמובן שהוא עושה עוד קטע קטן לפני זה, שהיא דואגת להעלות את התוכנה בכתובת הזאת. אחרת זה טיפה חסר טעם. כלומר, בואו נתחיל משהו עם לולה, ואז נקפוץ לתוך הלולה. ולחוק לא נגיע, חוץ מלהגיע ללולה אולי. עכשיו הביוס שולט בהרבה דברים. שאלות עכשיו לא בכל הסוף. שאלות עכשיו, כן. היה לי מחשב AMD שהתחיל לצפצף בגלל אזעקת חום, לינוקס כמובן, כשהטכנאי PC שינה לו את הביוס, את התוכנה של הביוס או משהו כזה, הוא פשוט הביא דיסקט ושם שם תוכנה שונה. זה פלאש ביוס. הבעיה נפתרה. כן. ואמרת שבשלב הזה הביוס מפסיק לעבוד בלינוקס. כן ולא. כמו שאמרתי. הוא מפסיק לרוב. הביוס שולט בקיבורדים, הוא יודע לתקשר עם מסכים, ברמה הכי בסיסית שלהם. עם הדיסקים, עם הדיסקטים, CD-ROMים, היום USB, פארלל, סיריאל, כל הממבו ג'מבו שלא מעניין אף אחד. בדוס, כל פעם שצריך לטפל במשהו, פשוט פונים לביוס. לינוקס מעדיפה לטפל בדברים בעצמה. אבל יש דברים, לדוגמה, שלינוקס לא יודעת לטפל. יש דברים, לדוגמה, הצלצוע הנחמד הזה. הטיפול בפונקציות כמה בטריה יש, נעשה דרך הביוס. ופה לדוגמה, זו דוגמה למשהו שלינוקס פספסו. לא מצליחים לקרוא את הביוס כמו שצריך. בעיה של קומפקים חדשים. עד שמישהו יוציא את הפאץ' שקיר. מה שאת מתארת, אז שני דברים בעצם. זה קודם כל, מה שקורה, הביוס עדיין תקף בהתחול, בפוסט, מה שנקרא. והפוסט, הוא יכול להגיד, לשנות כל מיני קבועים של המעבד, לתרמוסטט של מתי ליצור, לקנפג את הצ'יפ של הטרמוסטט, מתי להציק, להעיר את המעבד. מה שהטרמוסטט עושה ברגע שהוא מגלה בעיה, הוא בדרך כלל עושה איזושהי פסיקה, בדרך כלל NMI או משהו דומה לזה. NMI, Non-Maskable Interrupt, זה פסיקה שאומרת, קרתה תקלה חמורה, המחשב נופל, תעשה משהו לפני להציל את המערכת. אינטראפט שאי אפשר לתקן.
ונדמה לי שבלינוקס, לינוקס מהפן הם היה, שהוא עובר ישירות לביוס. יותר מומחה לינוקס. טיפול פסיבות. אז כנראה הטיפטופים זה מתוך טיפול ב-NMI. אני לא בטוח, אבל נראה לי שזה מה שקרה. והשדרוג של הביוס פשוט שינה את הקונפיגורציה בהתחלה של הצ'יפ תרמוסטט. אז לביוס, בעולם שלנו יש שלושה תפקידים. האחד זה הפוסט, ה-Power on Self-Test, מה שכבר אמרתי, זה השלב שמספרים רצים ולא מעניינים אף אחד. השלב השני זה ה-OS Loading. שימו לב, זה רכיב החומרה שפשוט ניגש בסדר קבוע מראש, והוא הולך לחפש את האזור המיוחד הזה, ה-Dedicated, את ה-Boot Record, אזור שתכף נטפל בו, וזה בעצם כל מה שרצה, הולך ומחפש שם, בוט סקטור אקטיבי. בוט סקטור אקטיבי זה בעצם בוט סקטור שיש שם תוכנה שיודעת לעלות מערכת הפעלה. איך הוא יודע את זה? תכף נראה. יש שם פלאג קטן. הוא פשוט הולך, אתם, ביוס שלכם קודם תיגש ל-A, אחר כך ל-C, אחר כך ל-CD-ROM, CD-ROM, אתם קובעים לו את הסדר. לאחר מכן הוא פשוט מעלה את אותו אזור לזיכרון ומעביר לו את השליטה. פשוט עושה את הג'אמפ אדרס. והוא גם נותן שירותי IO בסיסיים, לדוגמה, טיפול בחום, מסך, קיבורד וכדומה. אז עד כאן לא חידשתי לכם כלום. ועכשיו, בעצם, איך נראה בוט רקורד? לכל פרטישן, טיפה תזכור את איך נראה הרד דיסק, נראה מייתוש, יש לנו הרד דיסק, או CD-ROM, או דיסקט, או כל מדיה אחרת. כרטיס רשת לדוגמה. וכרטיס רשת זה סיפור אחר, אבל אפשר לעשות סימבולית לינק מהדוגמה הזאת לכרטיס רשת. יש פה הארדיסק מחולק לצילינדרים, הדים וסקטורים. עכשיו שזה לא יבלבל אתכם, וסתם כמו לקחת את מדינת ישראל, לחלק אותה לערים, רחובות, בתים. אין פה חוכמה, יתרה. זה סתם שיטת מיון. השיטה הקלאסית נקראת CHS, Cylinder Head Sector. וכל מי שעושה פורמט בדוס, הוא יכול לראות את הקאונטרים, אני חושב שיש איזה פלאג שפשוט מראה לכם כמה צילינדרים או כמה סקטורים אתם. צילינדר מספר 0. בהד אפס, בסקטור אחד, שזה הסקטור הראשון על הארדיסק, יש בלוק של 512 בתים. בלוק הראשון, 512 בתים הראשונים. והם מורכבים מהדבר הבא. 446 בתים, כמו שכבר אמרתי, זו בעצם התוכנית של הבוטלודינג עצמה. 64 בתים זה הפרטישן טייבל של הארדיסק הזה. עכשיו, 64 בתים, הערה אחת קטנה, כל אנטרי בטייבל הזה, בפרטישן טייבל, הוא 16 בתים. ולכן, הארדיסק לא יכול להכיל יותר מ-4 פרטישנים אמיתיים. יש אחר כך כל מיני תרגילים של extended partition ו-logical partitions ו... כל הבוג'רס הזה, בסופו של דבר, נותר לכל היותר 4 פרטישנים. ושני הבתים האחרונים, וזה בעצם הסימון שזה בוט רקורדטיבי, זה עם הפלג 55AA. תבחרו מספר, תכפלו אותו ב-8, תקבעו אותו בתור קונסטנטה. אני יכול לנחש למה בחור דווקא קונסטנטה כזאת מוזרה, אבל זה ניחוש פרי. שיש הרבה בוטלודרס. בעצם, הבוטלודרים זה אותם 446 בתים שכל אחד מתנהג באופן טיפה שונה. אני אדבר היום על האנטי-לודר, על לילו, על גרב, ולכל אחד מהם יש את השטיקים שלהם, את הדברים המוזרים והאפלים שלהם. ההרצאה הזאת אני חושב עוד תגיע לחלק שני, כי בגרב יש הרבה מה לדבר, ויש עוד הרבה טריקים שאני לא מנסה.
בחוץ שבלינוקס יש כל מיני תרגילים שהם מאוד יפים, אנחנו נכנסים אותם כמו דוגמה ה-initrd וה-rambis וכל הדברים האלה, זה להרצאת המשך, שכנראה... באמת כבר הייתה הרצאה. הייתה כבר הרצאה המשך הזאת. נתן את הרצאת המשך. rambis קים. אני אתחיל דווקא בבחירה מאוד טבעית בתור מועדון הלינוקס החיפי, אולי אני הולך לדבר על ה-anti-loader. הסיבה לזה היא מאוד פשוטה. לא יעזור חבר'ה, 90% ומעלה משוק המחשבים האישיים בעולם, אולי בארץ, בארץ זה בטוח, לא יודע איך זה בעולם, לא ביקרתי שם לאחרונה, זה NT. 90% אין שוק המחשבים האישיים. מה? כאלה שמוכרים אותם, לא כאלה שבו מותקנים. NTXP, Windows 2000, Windows M, בננה... הם לא, 98, 95 לא. הם גם כן משתדים לעבוד על הפנדון. זה לא משנה. הם משתמשים אותו לאודר, אפילו שזה לא אותה זה, כן. זה איפה אני אראה לך להשתמש ב-NT לאודר בשביל לינוס. לא, לינוס, אני יודע, אני אעשה את זה. אז אפשר. ה-NT לאודר, אני לא אראה לכם את כל היתרונות אליו, כי בעצם מה שמעניין אותנו בתור קהל לינוקס זה איך אני גורם לדבר הארור הזה להעלות את הלינוקס שלי. אוקיי? אני לא הולך להיכנס לכל המנגנונים, זה נכנסה בלינוקס. האנטי-לודר, באופן מאוד מפתיע, כאשר מתקינים מייקרוסופט וינדוס, ניגש לארדיסק הראשון, רוצה את זה לעשות רעש כל פעם שאני אומר מייקרוסופט? לא, נוותר. מתקין את עצמו על ה-NVR. לכל פרטישן יש בוט רקורד. מאסטר בוט רקורד זה של הפרטישן הראשון של ההארדיסק הראשון. אם הדבר הכי חשוב, הדבר שלכאורה הביוס ילך אליו ראשון. ובאופן מאוד מפתיע, הוא פשוט לא שואל אתכם כלום. אתם מתקינים NT על ההארדיסק שלכם, עושים ריסט, היי, ה-NT לודר נמצא לכם ב-NVR. שזה מאוד מייקרוסופט. אבל בשונה ממייקרוסופט, כרגיל, הוא שומר גיבוי של מה היה קודם. לא. באופן מאוד מפתיע. הוא שומר גיבוי של התוכן של ה-NVR הקודם במשהו שנקרא bootsect.dos. קובץ בשם bootsect.dos. אז אם תיקחו מחשב DOS, תעשו לו upgrade ל-NT, XP, כל מערכת הפעלה תפוקה אחרת. אתם תראו שיש שם בקובץ c.im/ בספרייה הראשית c.im, אתם תראו קובץ בשם bootsect.dos, שבאופן מאוד מפתיע גודל שלו צריך להיות 512 ביטים. עכשיו, ה-utility, ה-NBR הקטן הזה, הולך, ומכיוון שהוא יודע שהוא צריך לחפש את ההארדיסק הראשון, וזה החומרה כן יודעת לספר לכם מי ההארדיסק הראשון, בכל מיני מנגנונים שלא ניכנס אליהם. הוא ניגש לארדיסק הראשון, למקום שהוא יודע שזה צריך להיות, ומוצא תוכנית בשם NTLDR, שאני יכול לנחש מה זה עושה. זה כבר הלאודר האח הגדול יותר. זה שכבר יודע לקרוא NTFS, יודע לקרוא כל מיני דברים, ויודע להעלות את הקרנל של Windows, ומתחיל את כל הפרוסס הזה של בדיקת חומרה, ולדוגמה, הוא יודע לקרוא את הקובץ boot.ini, boot.ini, קורא מה הוראות הפעלה שכתובות שם, הולך וקורא לאיזה תוכנת עזר שנקראת NTDetect, שהולכת ומחפשת אם יש לכם חומרה חדשה, או קודזו בתרגום לשפת לינוקס, רדאקס, וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, זה המנגנון הפשוט. עולה תוכנה קטנה, יודעת איפה לחפש את האח הגדול שלה, קוראת לו, מביאה אותו לזיכרון, מפעילה אותו. אתם תראו את זה לאורך כל הדרך. זו פעם. זה דבר שאני לא נפלא בידי, איך לעבור את 46 בייט, זה לא נוגע בביוס הדבר הזה בכלל? זה לא עושה calling back to biOS? מותר לעשות calling back לביוס, אבל אתה לא חייב. יש כאלה שעושים, ספר איזה אינו אנטי לודר משתמש בביוס פשוט בשביל יתרון, אחרים משתמשים בביוס פשוט, תעתיק לי סקטור, זאת אומרת תביא לי אותו לזיכרון. יש לו סקטור. תקרא סקטור, הבעיה שכבר נכנסים פה לענייני גיאומטריה. אנחנו נראה את זה אחר כך עם כל הסיפורים של לילו שלא יכול לתמוך, לא יכול להיות מותקן על הארדיסקים מסוימים. זה סיפורי גיאומטריה ואתה לא... לכן, הלינוקסים במיוחד משתדלים לא להתקרב, as far as they can,
לדבר הזה שנקרא BIOS. זה לא כי הוא משוקץ, זה פשוט כי הוא לא תמיד אפקטיבי. ואז ברגע שאנטי לורדר עולה, היא נותנת הודעת וולקאם, הגעתם ל-OS לורדר v4.xx. סליחה, עוד משהו. אנטי לורדר הוא קובץ קרב. כן. איך קוראים קבצים כשאין לך בטל פייל סיסטם? אוקיי. אני אחסה את כל העקרונות האלה בליב. אני כרגע מדבר על המאג'יקה השחורה, זה כיף לדבר על מייקרוסופט ועל מאג'יקה השחורה. אז בואו נראה איך נראה בוטיני. כן, כן. זה קובץ Windows אמיתי. זה מתחיל באיזו הודעה, boot order, timeout, אתם יכולים לנחש מה זה אומר. שורה מרתקת. מולטי אפס דיסק אפס אר דיסק אפס פרטישן 2 סלש מינימום. אני לא הולך להיכנס למה כתוב פה, זה לא מעניין אותנו בתורת שלינוס. זה סתם אומר לכם פחות או יותר איפה נמצא את הקובץ הזה. מולטי אפס בלה בלה בלה, NTV4 is here. NTV4 VGA mode נראה אותו דבר, אתם יכולים לנחש שזה פחות או יותר הקרנל, הגדרות של איזה קרנל הולכים לקרוא לו, אבל פה יש כל מיני פלגים שעובדים. הם עשו את זה בהשוואת דינו? העובדה שהוא טקסט זה כנראה בהשוואת זה עובד כמו לינו? זאת אומרת, אתה מתקין את הלורדר אחרי שצורת... שאתה לא צריך לשנות את זה. אתה לא צריך לשנות את בוטיני. אם שנית את בוטיני, אתה לא צריך לעשות איזו פעולה נוספת. אה, באמת? הוא קורא את בוטיני? הוא יודע. בדמי לדבר. ושימו לב לשורה הזאת, המאוד מוזרה הזאת, סינקולטיים סלש דוס איז היר. אם, זה דרך אגב מחשב שקודם היה לו דוס, ורק אחר כך הותקן עליו NT. בשורה הזאת בעצם מאפשרת להעלות את ה-MDR הקודם. תכף נראה בדיוק מה הפרטים הטכניים. אבל בחרתי את זה, בדרך כלל בוחרים את ה-NTV4. זה מעלה את התוכנית NTV-Tech, בודק שכל ההארדוור בסדר, כמו שאמרתי, וממשיך הלאה. עכשיו, מה קורה אם אני רוצה להעלות לא דברים שהם דוס? לדוגמה, דוס. והמנגנון להעלאת דוס ולהעלאת לינוקס אותו מנגנון. ה-NT-Loader, ה-NT-LDR, הולך ל-C.time/, ושם הוא מוצא אוסף MBR'ים. אנחנו מכינים לו מראש אוסף MBR'ים. לדוגמה, bootsec.dos זה ה-MBR הקודם שהיה לי על המערכת. לדוגמה, MBR שמעלה דוס. אם אני במקרה אכין לי איזה 512 בתים שנראים כמו MBR שבמקרה מעלים לינוקס, ואני אקרא לקובץ הזה bootsec.lin ואני אשים את השורה הזאת בקובץ, אני יכול לנחש באיזה אזור, ואני אלחץ עליו, מה שיקרה ה-NT loader, ברגע שבחרתי אופציה שהיא לא ה-NT הסטנדרטי, ילך ל-C.time, יעתיק את הקובץ הזה ל-MBR ויחזיר לו את השליטה. לזיכרון בכתובת של כאילו אני לא הייתי פה. אני לא יודע מה אתה רוצה ממנו. הוא מעתיק את ה-MBR הזה, שם אותו בזיכרון, עושה ג'אמפ לנקודה הזאת, ואחרי מהנקודה הזאת, העולם נראה טוב. למה זה טוב? לדוגמה, אני רוצה להעלות לינוקס מתפריט NT. למה? כי בבית שלי מעדיפים לראות NT ולא לינוקס. איך אתה בשביל יחוב שבאס? גם. אז בעצם כדי להעלות... NT מתעקש לשים את ה-MBR שלו כל פעם מחדש, כל פעם שמישהו בטעות לא מילא אותו. כן, זה פשוט פותר הרבה בעיות. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מכינים את הקובץ bootsec.lin, תכף. את האמת, זה בחלק השני של ההצעה שעוד לא כתוב איך עושים את זה. מכינים את הקובץ הזה, שומרים אותו. ב-C.time/. עכשיו זה טיפה טריקי, במיוחד אם ה-C.time זה NTFS, ופונקציות הכתיבה ל-NTFS הם על הפנים היום. אני מקווה שעד שמישהו ישמע את ההרצאה הזאת זה כבר לא יהיה ככה, אבל מה לעשות, זה עדיין אקספרימנטל. לא, לא, זה עדיין לא אקספרימנטל, זה דיינג'רס. כשהלורד אומר דיינג'רס. זהו. אז זה בעצם ה-NT-Loader. עכשיו, כחלק מהתהליך של יצירת ה... הדבר הזה, אנחנו צריכים bootloader אמיתי, כזה שיודע להעלות לינוקס. איך הדבר שנציג את הלילו. אז לכל מי שלא יודע,
זוהי לילו. מלילו וסטיץ'. הלילו הומצאה בשנת 92 על ידי אלקסיס ורנר משהו שאני לא מסוגל להגיד את שמו, זה מופיע בשקפים. אופס, רגע, תקחו ורנר פון שפכטי מדיסני על ידי איינסברגר, כן, זה שמות. אין אנשים שזוכרים שמות לפי בירה. משנת 92 זה בערך מסתובב יחד עם לואודין. לואודין זה תוכנה להעלאת, זה בוטלואודר שלוקח את הווינדוס, אתם מעלים ווינדוס, אתם מריצים את לואודין, לואודין מעיף את הווינדוס מהזיכרון. לואודין תוכנה לדוס, הוא עובד גם בווינדוס. מוחק את זה, זורק את זה מהזיכרון ומעלה את הלינוקס. לילו עבד מלכתחילה, יועד ללינוקס, לכן אחרי שראשי התיבות זה לינוקס לואודר, והוא בעצם מורכב משלושה חלקים, וזה מה שמאוד מבלבל. ב-NT היה לנו את ה-NT Loader, את ה-NT LDR, היה לנו את ה-NT לפני זה. איך קראו אותו? איך קראו אותו? NT Loader ו-NT LDR. לא, לא. יש את ה... הוא צק נקודת דוס? לא נתתי את השם שיושב ב-NBR. בסדר. אז בעצם לילו זה שלוש utilities שבעצם, כדי לבלבל אתכם לגמרי, אתם קוראים את הדוקומנטציה, לכולם קוראים לילו. והשיפור הכי חשוב של גראב בהקשר לזה, זה שבגראב קוראים לזה גראב סטייג' 1, גראב סטייג' 2, ואת לילו 3 בעצם לא קיים בגראב מסיבות מסוימות, וכשזה כבר קיים אז פותרים את זה בשמות אחרים. ובגרב יש גם גרב סטייג' 1.5, אז בכלל סמים. אז לילו 1 זה the first bootloader. L-I. לא, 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 לא. גרב רושם 1.5 ולא I, ותנחש. אז לילו 1 זה the first bootloader, זה אותו דבר שיושב 446 הבתים המוזרים האלה שתקופים ב-NDR. זה לילו 1. עכשיו לילו 2 זה בעצם האח היותר גדול של לילו 1. זה שהולך לעשות את רוב הטיפולים, זה שאתם בוחרים שם איזה קרנל אתם רוצים לבחור והכל. ולילו 3, שאני הולך לקחנה אותו את הסטיץ', כי זה בכלל לא קשור לתהליך הבוטלודים, שתפקידה להתקן את לילו 1 ולילו 2. ולילו 3, הסטיץ' הזה, זה הדבר הכי מעצבן בעולם. קימפלתי קרנל חדש, הוספתי את השורות הנכונות ללילו נקודה קונף, עשיתי ריסט, לא רואים שום שינוי. כי לא החדרת אותו. כי לא גרמתי למערכת להיות מודעת לשינוי. כשהרע טוב לא רואים את זה, כשהרע רואים LI ומספרים. כשהרע אתה אפילו לא רואה את זה. אז לילו 3, הסטיץ' הזה זה משהו בנפרד, הוא לא קשור ממש לבוטלוגי. הוא פשוט קשור לאיך שלילו עובד. עכשיו, לילו 1 ולילו 2 לא יודעות לקרוא פייל סיסטם, בשונה מ-NT Loader, שיודע לגשת לסין נקודתיים ולבדוק איזה קבצים יש שם, ואם אני מבקש לו ממנו קובץ, יודע לקרוא את בוט איני, שזה קובץ שיושב על הארדיס, לילו 1 ולילו 2 לא יודעות לגשת לארדיס. הלילו 3, הסטיץ' הזה, מה שהוא עושה, לוקח את הקובץ הקונפיגורציה, מקמפל אותו, עושה את הוויצ'קראפט שלו, ודוחף את זה לתוך לילו 1 ולילו 2. פשוט מקודד אותם לקוד אסמבלי או לטבלאות, ושם את זה במקום הנכון. בדרך כלל הקובץ שאתם צריכים לטפל בו זה etc.lilo.conf, כמובן שאפשר לעשות כל דבר אחר, ובשביל להוסיף על הבלבול, היוטיליטי שאתם צריכים להריץ בתור root בשביל להתקן כל הדברים נקרא לילו. אז יהיה לכם מאוד מעניין כשאתם באים לעבוד עם לילו, הדוקומנטציה נהדרת בקטעים האלה. זה היה לילו רביעי או שזה היה סטיץ'? זה היה לילו שלישי, זה סטיץ', סטיץ'. כן. זה דרך אגב סטיץ', עם השש ידיים. לאט לאט אנחנו נאלף אותו בהמשך שקפים. הערה קטנה לילו 2. לילו 2 יכול להכיל עד 16 טבלאות. זו מגבלה שלא ראינו אותה ב-NT. שם המגבלה היא מסוג אחר לגמרי, ולא פרקטית בעליל. לילו 2 יכול להכיל עד 16 kernel images. הרי לילו קונף, אני אתם את לילו קונף.
לבטל את זה בפנים במקום לזכור. View settings. שנייה, אני מגדיל את הפונט. יוג' קסטום נראה לי יעזור. אתה משנה? הפונט פתוח. כך גם תשנה את הפונט לפיקס. זה אני לא רוצה. זה גרמנית, זה קייני. אני רואה. אתם שם בסוף, רואים? אני והכינים? כן. אני כאילו בטוח שהכינים. הכינים רואות, אתה רואה. תוריד את השיער. anyway. זה מתחיל בבוט, הרבה פרמטרים מאוד לא מעניינים. הנקודה שפה כבר מגיעה האימג'. האימג' זה בעצם ההגדרה בלילו שאומרת, עכשיו מגיע האזור של קרנל, הגדרה קרנל מסוים. אז מתחיל באיפה הקובץ הזה יושב, ומה השם שלו שיצג למשתמש, אתם יכולים לבחור מתוכו, וכל מיני פרמטרים שלא תמיד מעניינים אותנו. וזה יש אוסף כזה של עד 16 אימג'ים. שדוגמה, כדי להעלות משהו שהוא לא לינוקס, לדוגמה NT, רחמנא ליצלן, יש לנו את Other, שזה בעצם אומר, תשמע, זה לא לינוקס. אתה לינוקס לודר, אתה לא הולך להעלות לינוקס. אתה הולך להעלות משהו אחר. יש איזה פורמט טיפה שונה, אני לא אכנס כל כך לפורמט, אבל הלכתי, התקנתי, קיבלתי קרנל, עשיתי אימג' חדש, שמתי אותו לארדיסק, התקנתי את הקובץ הזה, לא הרצתי סטיץ', לא ראיתם כלום. וזה אחד הדברים הכי מדהים. אלה מכם שמכירים את שחר דג, שפעם נהג להגיע לפה, התקין יום אחד רד עד 6-2, וקילל את היום הזה עד שהוא קלט, שהוא פשוט שכח להריץ לילו. כי מה שקרה, לינוקס עלה אוטומטית, הוא רצה שה-NT יעלה by default, הלך, שינה את לילו קונף, הוא פשוט לא הריץ את לילו. לא ביצע את ה-finalize של השינוי. וזה מה זה מדכא? יכול שאתה מבזבז על זה הרבה זמן. אז כמובן שכאן משנים את הדיפולט לאיזה לייבל שאתם רוצים. אבל זה כבר הפורמט, אבל זה לא כזה מעניין. מה שקורה, אפשר להיכנס קצת יותר, ה-MBR, הביוס מעלה את לילו 1 לכתובת 7C00, וקופץ לשם. ומרגע זה, לילו 1 מתחילה לפעול. ועושה את הדבר הכי מטורף בעולם. היא הולכת ומעתיקה את עצמה לכתובת הזאת. לא יודע מה איתכם. אני אף פעם לא ניסיתי לטעות יותר מדי למה המנגנונים עובדים ככה, אבל זה באמת קצת מוזר. שלילו אחד פשוט מתחילה הדבר ראשון שהיא עושה, לפני שהיא בכלל עשתה משהו. סליחה, היא עושה עוד דבר אחד קטן לפני, אבל תכף נטפל בו. היא מעתיקה את עצמה לאיזה כתובת. בשביל שתוכל להריץ משהו על המקום אחר. אבל למה להעתיק את עצמה למקום אחר? בשביל שאם נבוא... בכל מקרה אתה מעבר לאדר מבצע לילו 2. כי רק לילו 2 יודע שקיים אדר. מה צריך את זה? לא, לא סיבת היסטוריה. יש סיבת זה? יש לך תשובה? או שזה סתם חידק לא יתקלות? אתה מציג לנו או שאתה... אני מציג לכם, אני נהנה מזה. זה מאוד פשוט, לילו 1 יש לה 446 תווים שכבר ממשים כל מיני דברים. לילו 2, עם כל כמה שהיא הרבה יותר גדולה, גם לה יש בו דרך עשור. אחרת לא הייתה מגבלה של 16... קרנל אימג'ים. מה שזה פשוט, לילו 1 מאפשרת ללילו 2 להשתמש בפונקציות שהיא כבר מימשה. זה כל הגלילה. פשוט עוד 400, היא נותנת ללילו 2 את האפשרות להשתמש בה אחר כך בתור איזה פונקציה. למה היא צריכה לעשות בלוקיישן בשביל זה? למה לא יכולה להגיד את לילו 2 במקום אחר?
אה, כי היא תכף תעלה כאילו 2 באזור שם, ואז זה לא יהיה ג'אמפ רחוק, זה יהיה ג'אמפ קרוב. למה היא מעלה את כאילו 2 למעלה ולא מעלה אותו קרוב אליה? הכל שאלות של... הוא היה שיקור כשהוא כתב את זה פעם ראשונה ומאז הוא נשאר עם זה. אני יודע. ככה הדברים עובדים. ובדרך אגב, סימה שמבקשת מהביוס לעשות את זה. אפשר לחזור על המרחקי הדרכים האלה? מה קרוב למה? אה. אתה יכול אולי לצייר את זה? אוקיי, טבלת זיכרון. אי זיכרון. עכשיו, בשונה מכל הקורסים שדנים באסמבלי, אני לא בונה את הזיכרון שלי בסדר הפוך. אז שימו לב לכתובות בצד ותדעו מה זה נכון. לילו 1, 446 בתים, את האמת, כל ה-512 נקראים, אבל הם לא מעניינים אותנו. נדחפים לכתובת טוב, ננסה בנפנוף ידיים. לילו אחד, שמים אותה, הביו שם אותה בכתובת הזאת. היא מעתיקה את עצמה לכתובת הזאת. אוקיי. עד כאן הכל בסדר. לא כל כך. בכיוון. היא מייצרת סטאק, מחסנית, טיפה לפני הקוד הזה. זאת אומרת, מהקוד הזה ומטה. תזכורת, באסמבלי כל מיני דברים צומחים לכיוונים הלא נכונים. המספרים שם יותר גדולים. כן. היא מעתיקה את עצמה יותר רחוק ודואגת שקצת לפני יותר רחוק יהיה סטאק לשימוש לילו 2. ליצור סטאק, כלומר לקבוע סטאק טוב. כן. זה... המספרים פה הולכים מלמטה למעלה? מלמעלה למטה, זאת אומרת, תפוך? הסטאק, כן. הסטאק יורד. סטאק גדול למטה. פרוגרם קאונטר מתקדם קדימה, הסטאק פוינטים מתקדם אחורה. והכתובות הן אבסולוטיות. אוקיי. אוקיי? זה מאוד פשוט. מאבד בריל מוד, קבע של הבא. פיקוד העורף יושב בכתובת הזאת. מכיוון שעוד רגע נופל טיל כימי, הוא מעתיק את הפיקוד שלו, עושה עותק מנוסף במקום אחר, ודואג לפנות את כל הקומות מתחתיו. אוקיי? ועכשיו הוא הולך, ומעלה את לילו 2, הוא שם אותו בקומה מעל. אוקיי? זה מה שקרה פה. קצת מוזר. עכשיו, הסיבה למרחקים האלה, א', זה פשוט להתרחק מאזור האסון של איפה שזה בהתחלה היה, אבל המרחקים בין לילו 2 לבין הסטאק לבין לילו 1 הם כולם באותו סגמנט של 64 קי זיכרון. 7C00 ו-96A00 זה לא אותו סגמנט. כן, אבל 96A00 ו-96C00 כאלה נחמדים. אז כמו שאמרנו, בתמצות, מעתיקים את לילו 1, ביוס מעתיק אותה לכתובת מסוימת, היא מעתיקה את עצמה למקום אחר, דואגת להתחיל סטאק מתחתיה, מעלה את לילו 2 אחריה, לילו 2 מצחה את לילו 1 או את הסטאק, זה באותו אזור. אסמבלי של מעבדי 86, משפחת ה-86, יש כל פעם שאתם קופצים יותר מ-64 קילוביט, קילובייט, מצבכם על הפנים. אתה מחרבש את הכל. וכאן... שנייה! לפני שאנחנו מדברים על ריד מוד ובננה מוד. לילו 2, עכשיו בשביל לסבך את האווירה, הולכת וטוענת את הדיסקריפטור טייבל, את אותם ערכים של ה-16 אופציות, בכתובת הבאה. אוקיי, אז היה לנו את פיקוד העורף, פיקוד העורף העתיק את המקום שלו למקום אחר, פינה את התושבים מלמטה, דאג לפנות את התושבים מלמטה, ודאג שבבית השכן יהיה סניף מד"א. זה מה שעשינו עד עכשיו.
יש לך טושור, לא צריך פיקוד עליו. אני כבר... סוף סוף מצאתי משהו כזה קליט נחמד שאפשר להזכיר אותו. אז... ושימו לב שזה כמובן... כל אחד מהאנטרינס בדיסקריפטור טייבס הזה בעצם יכול להיות הפעלה, תשמע, תעלה אנטי. לא יודע למה אתה רוצה, תעלה אנטי. ואפשר גם לכתוב מראש איזה פרמטרים יעברו לקרנל. עכשיו, בלילו אפשר גם במהלך העלייה, פשוט הוא שואל אתכם, לילו נקודותיים. לילו נקודותיים היקר שלו. מה אתה רוצה לעשות? אז אתם בוחרים קרנל ואתם יכולים להוסיף אופציות. לשלוח עוד כל מיני פרמטרים. יש הרבה מקרים שאני יכול לעשות כבר hard coding מראש לפרמטר. ועכשיו בשביל שיהיה שמח, לילו 2 מעלה עוד כל מיני אופציות סטאפ בכתובות הללו, וזהו. החל מרגע זה, הקרנל יכול לעלות. יעלה ויבוא הקרנל. אם לא רוצים לדעת מה כל מה שרץ פה, זה לא מעניין. לילו 2 לוקחת את הקרנל אימג' היא כבר יודעת איפה הוא, כי בדיסקריפטור טייבל כתוב בפירוש איפה הוא. הכל פה בסקטורים מדויקים, לפי... כתוב... RDA, CHS. יפה. R-Disk. השיטה הקלאסית נקראת CHS. Cylinder Head Sector. כתוצאה מכל מיני מגבלות טכניות, השיטה הזאת הוגבלה במקור ל-528 מגה בייט R-Disk לכל היותר. אני צריך יותר. על ידי קצת רמויות אפשר להגדיל את זה ל-8 ג'יגה בייט. צריך יותר. אוקיי? Okay. הערך של הצילינדרים הוא עד 1024 צילינדרס, מספר העדים זה או 16 או 256, תלוי אם אתם משתמשים בטריק שמרמה ומאפשר להוסיף עוד קצת hard disk, והסקטורים מוגבל אם אני לא טועה עד 63. נשמע את הכל מספרים נכון? נראה לי שבדקתי אתמול. תאמינו לי זה עובד, נו. יאללה. הבעיה, כמו שאמרתי, זה שזה חסום על ידי 8 ג'יגה. עכשיו, בכלל, במעבר הזה מה-528 מגה בייט ל-8 ג'יגה בייט, אז זה כבר CHS, יש CHS פיזי ו-CHS לוגי, וזה כבר פרוטוקולים של איך עושים את ההמרות, והערה מאוד חשובה, אין המרה סטנדרטית. נשמע מאוד מוזר, אבל אין המרה סטנדרטית. במעבר בין ה-CHS הלוגי לפיזיקלי. נהוג להשתמש בשיטה שנקראת פניקס. בגלל זה פניקס, נכון? פיניקס. מותר להתגמר לדבר עברית קצת, נכון? ואחר כך עשו תרגיל נוסף. אמרו, רגע. ה-CHS הזה מגיע ל-8 ג'יגה ויש לי הארד-דיסק של 10 ג'יגה. מה עושים עכשיו? אז הציעו את ה-LPA, ראשי תיבות של... Logical Block Address. למה בכלל עשית? ה-LPA זה עוד יותר בלוף. ואיך עובדים הפרוטוקולים של באסים? יש שאומרים לכם, תעבירו כתובת הזאת, אתם מעבירים איזה משהו על הדאטה פאס, והארדיסק מחזיר לכם בכתובת אחרת איזה ג'אנק אחר. אז ה-LPA אומר ככה, עזבו אתכם מכל ה-CHS'ים והכל. מותר לי להעביר כך וכך ביטים? אין בעיה. החל מרגע זה, הכך וכך ביטים האלה, זה מספר הסקטור על הארדיסק. תעזבו אתכם מהגיאומטריה של הארדיסק. יכול להיות הארדיסק שיש לו 512 צילינדרים, 16 הדים ו-63 סקטורים, ואותו הארדיסק יכול להיות עם 1024 צילינדרים, 8 הדים, זה סתם בלוף, המקרה הספציפי הזה. בילפתי במספרים, אבל כל עוד המכפלה נשארת אותו דבר, כאילו זה מותר. זה נקרא גיאומטריה של דיסק, בדיוק מה הפרמטרים האלה. בנהיל. ה-LPA לוקח את הגיאומטריה של הדיסק, זורק אותה לפח. לא מעניין אותי כמה צילינדרים, לא מעניין אותי כמה עץ, לא מעניין אותי כמה סקטורים. סקטור הראשון זה סקטור 0,
ומכאן תספרו סקטורים. וככה אפשר להגיע עד 137 ג'יגה. אז איך אתה מגדיר סקטור? לפי מספר הגיטים שלכם? מה קורה? זה נראה לי... אתה אומר שעוד מעט יש עוד בעיה. כאילו 100 ג'יגבייט נפוץ. 137 ג'יגבייט זה חסם של NBA. מה קודם שיום עשית אחר כך? כלומר עוד חודשיים? יש כבר הרדיסקים הרבה יותר גדולים, יש בו 200. יש גם שיטה שמשתמש ב-48 ביטים. כן, אני חושב שזה החוות, Extended LBA. הרי היום מה שעושה, לוקחים את כל הפרוטוקולים הישנים, למה יש את הבעיה הזאת? זה תאימות אחורה להרדיסקים שכבר לא בשימוש. הרדיסקים של 5 מגה בייט לא בשימוש. אם יש הרדיסק אחד כזה בשימוש, איפשהו על פני כדור הארץ, אפשר להשאיר לו את הקונטרולר הישן, ולהגיד להם לא לעשות upgrade למערכת הפעלה. יש לי ארנף נורא חיבוש לו בין נגד בית. כשאתה משתמש בו, על בסיס יוממי? אתה מוצר מבית? לא, 40 מגה בית זה... 40 מגה בית זה כבר... אתה יודע, 5 מגה בית? לא, זה בדרך כלל גם קופסאות שלא נכנסות לך בסלוטים הסטנדרטיים. זה דאבל דאבל. זה אסקזיה, אלה ענקים. סקזי זה סיפור אחר, כל הדברים זה סיפור אחר. באמת, סקאזי גם כן יש לו את הבעיות האלה. אז אין לי מושג איך עוברים את ה-137 גיגבייט. בכל אופן, לילו 2 צריכה לגשת לאיזה מקום ולקרוא שם את הקובץ. אז מה שפשוט אומרים לה, תשמעי, זה ה-CHS. עכשיו, עיקר הבעיות בלילו זה בדיוק הטעות בהמרה הזאת. לילו מניחה שמשתמשים בהמרה מסוימת. לילה עובד עם CHS בכל אורך הדרך? לא, אתה יכול להגיד שדיסק משם משתמש ב-LBA. היום אתה כבר יכול להגיד ל-LBA. פעם הוא משתמש אך ורק ב-CHS, כי זה הדבר היחידי שהוא סטנדרטי. וכאן הבעיה לפעמים שאנחנו מגיעים בתחום הזה, אין סטנדרט. ואם אני רוצה שהתוכנה שלי תהיה סטנדרט קומפליינט, נא. אין סטנדרט. יש המרה שהיא די נפוצה. היא לא... לא כולם מחויבים לו. ואז לילו 2 מעלה את הסיפור לזיכרון.